שלום לכם. פעמיים הכנתי כבר עוגת גזר. פעם ראשונה, לפי מתכון אמריקאי שהיה מחריד, עודף סוכר בכמות נוראה וחסר של גזר בכמות בלתי מוסברת. פעם שנייה, העוגה יצאה מצוינת. פשוט הפחתתי את הכמויות של הסוכר מ-300 או 400 ל-100. ושאר הדברים, גזר העליתי מ-100 ל-250, ועדיין חסר קצת טעם של גזר. ולכן אמרתי נעשה שוב. יהיו כמה דברים שאני אוסיף, אני לא אוהב להשתמש במילה לשדרג, כי אני לא יודע בדיוק מה אני משדרג. אני מוסיף טעמים, אבל לא משדרג, יכול להיות שזה לא יהיה טעים. בכל מקרה, זהו. אז נפתח בהכנה של סוכר וניל. כן, עד עכשיו השתמשתי במחית שקניתי, עכשיו קניתי מקלות וניל מעולים, יקר, כל מקל 15 שקלים, ואני אכין סוכר וניל. כלומר, אני אתחן את המקלות וניל ביחד עם קילו סוכר, נקבל אבקת סוכר או סוכר וניל מרוסק, נקרא לזה. אלו המקלות, זה ממדגסקר, בדיוק כמו המחית, הטעם פשוט נפלא, אני רק אקצות קצת את הקצוות האלה, זהו, ו... עכשיו קודם מקלות וניל, קודם כל הם בוהקים, דבר שני, נכון, יש כאלה שהם יותר רחבים, אלה לא, דביקים מאוד, והניחוח הוא פשוט משקר, לא בקוף. אפשר כמובן להשתמש באבקת סוכר מוכנה. למה אני משתמש בסוכר ולא באבקת סוכר? מכיוון שהשלב הבא זה לטרוף ביצים, ועם אבקת סוכר זה, התוצאה היא פחות טובה בטריפת ביצים מאשר עם סוכר גרגירי שהוא משמש כאבן כיסוח. אני שם מחצית מהכמות, אחרת המג'י מיקס יעבוד קשה. נמנע מכם את הרעש. עוד דבר, אני אעטוף כאן ניילון ואני לא אשים את הפקק היהודי, מכיוון שהאבק יעלה מבעד לפקק ודרך הניילון לא. זהו. ניסה. מטה על הצד, ואם אני משאיר אותו במצב הזה הוא מסתובב סביב עצמו כמו ציר. במצב הזה זה כמו מערבל בטון שאנחנו רואים שהוא מוטה על צידו. כן, הסוכר שינה את צבעו, ברור, בגלל המקלות, רואים את ההבדל? עכשיו, כשאני משתמש בסוכר וניל אני מסנן אותו כדי שהפתיתים שלא נתחנו מחזיר אותם חזרה לקופסה. זהו. פה נדבק, ממש נדבקה אבקה של הסוכר. רואים? לפי הדביקות רואים את השומניות. אני צריך 100 גרם סוכר. אחרי שאני אסנן, כמובן יהיה פחות, נסנן עד שנקבל 100 גרם. אני צריך 400 קמח, אבל לאחרונה עשיתי ביסקוויטים טבעונים, השתמשתי באבקת חרובים. כן, יש דבר כזה. ומאוד מאוד מאוד מצא חן בעיני הטעם, לכן במקום 400 קמח, אני אשתמש ב-300 קמח ו-100 חרובים. תעמדו פה בבקשה יפה. נו מה יהיה? זהו. עכשיו לזה נוסיף 100 חרוב. יפה.
גזר. פעם שעברה השתמשתי ב-250, אני רוצה בסביבות 400-450 גרם גזר, כאשר אני לא רוצה את הליבה. מדוע אני לא רוצה את הליבה? היא כבר ירוקה. אם תכתבו, תחתכו פרוסה דקיקה של גזר, תוציאו את הליבה, תלעשו אותה, תראו שזה מר נורא וזה עץ. זה פשוט לא טעים לחלוטין. תוך כדי, תרסמתי לעצמי הפרסמון. אמרתי, וואלה? בדיוק. במקום הגזעים, אני אשים הפרסמון. מעולה, פשוט מעולה. על מנת לא לגרר לעצמי את האצבעות, אני אשתמש בכובע של מנדולינה. זהו. 90 מעלות, מסביב לגזע, בלי גזע. הפרסמון. אם ישארו פתיתים יותר גדולים, לא סוף העולם. תמיד אפשר לאכול אותם. אוקיי, 300 קמח, 100 אבקת חרובים. שקית, שזה 10 גרם של אבקת אפייה, אני לא שם סודר לשתייה, אני לא רוצה שיהיה טעם, יש לסודר לשתייה, למרות שבאבקת אפייה יש סודר לשתייה. בסודר לשתייה יש איזשהו טעם נלווה, שהוא לא לטעמי. עכשיו לפה אני אוסיף ככה, אני אוסיף 100 גרם של חמוציות ללא סוכר. ואני אוסיף סימוקים עוד איזה 50 גרם. 60 גרם יצא. עכשיו, למה אני שם את זה כאן ולא שם את זה ברטוב? כי אני רוצה שהקמח יעטוף את הצימוקים ואת החמוציות והן לא תתמוססנה. מה שעוד חסר? כן, אגוזים. גם את האגוזים אני אשים פה. בניגוד לפעם הקודמת שקצצתי את הפקנים ביד עם סכין, אני שם את זה אבל עם לאו פלסטי. כי אני רוצה לשבור, לא רוצה לקצוץ. רואים? זה שבור. ממש כאילו קילפתי אותם. נוסיף עוד קצת. זה בערך 200, כן, הרבה. יש לי סוכר, אני גורד אותו. כן, זה נראה כמו שלווה. פנימה לקופסה. וזה מה שהתרסק. גם טוב. נתן איזה ניעור טוב. בגלל הכמויות הגדולות שהוספתי, אני מוסיף עוד שקית אחת של אבקת אפייה. כאילו, שתי שקיות של אבקת אפייה. כן, יש פה מסה שהיא מעבר למה שעשיתי בפעם השנייה. במתכון המקורי היו ככה, היו 3 ביצים. בעוגה השנייה היו 4 ביצים, עכשיו יש 5 ביצים. שוב, בגלל הגדלת הכמויות. כלומר, הקמח לא השתנה, הורדתי ממנו 100 גרם, הוספתי 100 גרם אבקת חרובים, אבל הוספתי, אני מוסיף יותר גזר, כמובן, ואני מוסיף יותר אגוזים, פקנים ופירות יבשים, סוכר עדיין נשאר על הרמה של 100 גרם.
כי יש דברים אחרים שממתיקים, לא רוצה שעוגת תהיה מתוקה. אני טורף עכשיו ביצים למצב של קרם, כאשר אני מוסיף גם קוניאק, כי אני שונא את הריח של הביצים, מת על ביצים שונא את הריח, שם מכסה, ועוד משהו קטן, חצי מכסה של מברדים. כמעט מכסה יצא. מקווה שלא יתנקם לי בטעם. נסענו. בניגוד לפעמים הקודמות, אני שם אגוז מוסקת ואני אוסיף גם כמובן קינמון שכן שמתי. קינמון צריך לסנן. למה? כי אני תוכן אותו בעצמי והוא יוצא קצת גרגרי, אנחנו לא רוצים גרגרים בשיניים. יופי שדבר יצא. עכשיו אני מחליף את המטרפה במלוש, כי הוא יותר עבה, יותר חזק, והגזר פשוט יתקע לי בפנים ואני לא רוצה את זה. נוסיף לכאן דבש, גזר ודבש, חברים טובים, ומפל. לא יודע כמה. איך אני יודע אם זה טוב או לא טוב? ניתם אחר כך, שהכל יתערבב. כלומר, לא עניין של לא טוב, כמו עניין של מספיק. אוקיי. גזר. עכשיו, מה שאני ראיתי בסרטים, מכניסים את הגזר לקמח. לא רוצה, אני רוצה את הגזר שיכנס לכאן, שייתן את טעמו לכל המערכת. כמובן, יש לנו פה גם אפרסמון. הנה הוא ביד שלי. אני מוסיף עכשיו חצי כוס של שמן, שמן ענבים, לא שמן אחר. אני לא אוהב את טעמי לוואי בשמנים אחרים. לא מדבר על שמן זית כמובן, שבטח שאני לא שם אותו. זה היה חצי, וזה... נותן פה עוד רבע. אני לא יודע מתמטיקה, אני לא יודע כמה יצא. נתחיל להזין את הקמח עם כל התוספות. זהו, ניתן עכשיו לזה להתערבב היטב. כל הטעמים שיספגו, נגרד את הקירות ואת התחתית קצת, כי המלוש לא יכול להגיע לשם. אם היה מגיע לשם הוא היה פוגע בפלסטיק ושובר אותו. נוציא את המלוש ונוריד ממנו את הגזר שנצמד אליו ונרבב עם הנקיקן את הערבוב הסופי. זהו. מאוד מאוד דביק. כנראה זה בגלל החרובים. אני רוצה לשקול את הכל, לראות איך אני מחלק את זה בתבניות. הגענו כבר לקילו. וחצי כמעט.
קילו 850. נניח קילו 800, נעזוב את ה-50 גרם. ותכף אני אראה מבחינה משקלית איך זה מסתדר לי בתבניות. מדוע? כי אני לא רוצה לצאת, לאפות את כל ההוגה ולהתחיל לחתוך מדרגות על מנת למלא אותה בקרם, אלא לאפות את השכבות של הוגה בתבניות רבות, ואז אפשר לבנות בצורה יפה. יש לי כאן 6 תבניות, אני רוצה לגזור את הנייר כמה שיותר חסכוני. כלומר, הקו הזה שעכשיו אני סימנתי יהיה למעשה גם הקו הבא. זהו, 1, 2, 3, 4, 5. יש לי פה קילו 800 לחלק ל-5, יוצא בערך 300 ומשהו, זה מצוין. כן, הצלחתי לחשב. חישבתי לפי 1850, יוצא 370. למה יפני? יותר טוב במספרים בשלב הזה. נגנוב קצת מזה ונוסיף לאור ויהיה בסדר. סימון באחד או שניים, לא חשוב. זהו, ארבעתם במכה. אני אשמן את התחתית של התבנית על מנת שהנייר יצמד יפה ולא יזוז לי תוך כדי יציקה. בסדר, אני עולה למעלה ולא רוצה. אני לא שם מחבר השני, כמובן שהתחתית לא תהיה משומנת. מעט שהתבנית לא תתכופף כשאני אצוק את המשקל, פשוט תעלה למעלה ושם גרש חיתוך על המשקל. עכשיו המשקל הזה הוא עד 10 קילו, זה מבעיה. יופי, אמרנו 370 גרם. אני אשטח את זה ואני אראה מבחינת הגובה האם זה מתאים לי או יותר נכון, עובי יותר נכון. מעולה, סנטימטר עובי. שלב הבא, נוציא את האוויר. ב-180 מעלות לתנור. אוקיי, מה נעשה עכשיו? עכשיו נעשה קרם. שמנת מתוקה, מסקרפונה ו... בדיוק. פעמיים חצי ליטר, לא, מה פתאום חצי, זה 250. זאת אומרת חצי ליטר של שמנת מתוקה. סכין לא חדה. לא בושה וחרפה. זהו, למה? מכניסים אוויר על מנת שהשמנת תזלוג בצורה נאותה. ככה.
נקם את הנוזל. עוד קצת. בטח נגיע ל-200. לא שמתי סוכר. עכשיו זה טוב, אבל יש לנו מסקרפונה. מה זה אומר? בטח, עוד קצת. למה אני נגב עם האצבע? אני רוצה להקק משהו. כן, אני קודם הקצבתי, כי אם אני אשים מסקרפונה, אני לא מאמין שהשמנת יהיה כוח להקציב. וואלק. אתן לו עוד כמה דקות, אבל צריך להיזהר לו להפוך את זה לחמאה. זהו, נתחיל להעמיס מסקרפונה. שוב שמתי אותה קרוב מדי לאזור הקירור מקפיא למקרר, ואז היא התגבשה קצת. צד שני, זה טוב שהיא התגבשה. כאילו 40% שלה לא מספיק. קופסה שנייה. כמובן צריך לבדוק. כן, העוצמה של הנוטלה ירדה, עדיין יש נוכחות, אבל זה בטוח שזה מה שיקרה, ואי לכך הוא בתאם לזאת צנצנת של 800 גרם בדיוק במקום. כן, אנחנו נגיע עוד לחצי קילו, זה בסדר. מצב נפלא. השמנת חזרה להיות שמנת מוקצפת. עכשיו זה ייכנס לקירור עד שהעוגה תתקרר. טוב, מי שלא יודע, למצב הזה נקרא מצב לא חוקי. כן. פשוט לא חוקי. זה לא חתול ושמנת. זה דוב ודבש. עכשיו, מה עושים עם מה שנשאר? אם נשאר, כן, נשאר בטוח. שמעתם פעם על גלידה? גלידת שמנת? עם מסקרפונה ונוטלה? כן, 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 כן. בדיוק. לא לשכוח. זהו. התמצק. התקרר, לא התמצק, אלא זה גמיש, זה נפלא, זה מה שרציתי, אבל אפשר עכשיו לבנות מגדלים. בגלל הגובה של הסנטימטר, אני משער שלא תהיה השפעה של השיפוע על הקו הישר. זה נראה כשאני ארציא אותם החוצה. זהו, הגיע הזמן לבנות מגדל. תחתית, צבע. מילוי, בקיצר, עד למעלה, לעבודה. טוב, יש לי פה משטחון, כי אני שם עליו לוח, ואני לא רוצה שיתחיל לטייל לי. עכשיו נשחרר את ה... יפה. בגלל ששמתי נייר אפייה, אז זה יורד חלק. כמו שאמרתי, בגלל הגובה הנמוך של סנטימטר, יותר מאוד סנטימטר וחצי, השיפוע הוא קטן. כמובן ש...
ניתן ליישר את כולם ביחד, זאת אומרת, לשים את כולם ביחד אחד על השני, וליישר את הדפנות, ואז לשבת ולקרסם אותן. השאלה היא אם בבית שאנחנו עושים מוגה, זה מה שבדיוק אנחנו נלך לעשות, נתחיל פה להתחיל לסדר קונסטרוקציות יפות. טוב, השלב הבא זה מילוי. בפעם הקודמת בניתי מגדלים על מנת לקבל קו ישר. הפעם נוותר על זה. אני רוצה בערך סנטימטר של מילוי. למרות שיישרתי עם תרווד, עדיין יש הפרשי עובי, ולכן גם מבחינת המבנה, זאת אומרת אם נחתוך פרוסה, נראה הבדלים בעובי של המילוי. בסדר, אוקיי. פעם לימד אותי בוס, אמר לי, אם תעשה משהו מושלם, יגידו שיש לך אף עקום. אז אמרתי, אבל יש לי אף עקום. אז זהו. אז אני אף פעם לא עושה מושלם. קומה שלישית. האמת, אני לא יודע אם כדאי להגיע לחמש קומות. את השכבה העליונה אני רוצה ליישר יפה, לכן מצאתי קופסאות, או סידרתי לעצמי קופסאות שיהיו בגובה זהה או כמעט זהה, ואז אני יכול ללכת מפה ככה. אני לא לוחץ, אני מעביר. אני אוסיף עוד חומר שיזלוג כאן ואז אני אוכל לסגור את הפינות, אבל כאן יהיה לי קו ישר. עכשיו אני מלא את הדפנות והישר עם הסרגל. הישר עם הסרגל. שוב, אני לא מחפש את המוחלט. ידעתי שעוד יש לי. זה נקרא משולש ישר זווית. למה? 90 מעלות, 45-45. היום אני בן 71. זה כשלמדתי בשבח, כשהייתי בן 14-15. כן. וסוף סוף מצאתי לזה שימוש. צד שני. מצוין. טוב, עכשיו צריך להעביר את העוגה לכאן. עוד קצת. יוסטון. We solve the problem. זהו. מצוינסקי, ותודה לעוזרת.
טוב, העוגה למקרר, בתקווה להתמצקות, ואחרי זה נחתוך פרוסה ונראה מה שלום העוגה שלנו. בינתיים, נשארו לי שתי תחתיות, נעשה מזה בראוניז. מי אמר שבראוניז עם שוקולד וגוזים ונוטלה, זאת אומרת, וחרובים, איזה קטנים, מה יש? זהו. טעם לאללה. למי שחסר חומוס, כן, חומוס ממש. טוב, מה נעשה מה שנשאר? כמו שאמרת, נעשה גלידה. זה לא גלידה ממש, כי אין פה חומרים שג'לטינים ואין פה... כל מיני חומרים שמוסיפים פה ביצים, אין פה. ועדיין זה כל כך טעים, כל כך נהדר, ש... למה לא להקפיל לאכול בתור גלידה? ההבדל בין זה לבין הגלידות שאנחנו קונים, שכל מיני חברות, אני לא אציין את שמן, גם לא חשוב, כי אנחנו יודעים במה מדובר, אין פה אוויר. ושם יש אוויר. למה יש שם אוויר? או איך יודעים שיש שם אוויר? תסתכלו על המשקל. נפח 1.3 ליטר, משקל 700 גרם. אוויר. יצא מן הכל. עכשיו אפשר לפזר פה קצת. תכף נראה מה. שיהיה נחמד, השיש נקי זה בסדר. אני אשר קצת. יפה. חמוציות. וצימוקים. זהו. מצוין. סיימנו את הכל. רק נחכה שיתקרר, בעצם זה יקפה. הגלידה תתקרר, נחתוך פרוסות ונתענג. על מנת שהחלק העליון לא יקבל מכת קור. זהו. עכשיו, ניילון נצמד. אוקיי, הגיע הזמן להכין צלחת של קינוחים. דבר ראשון, אני אוריד את הדופן הזאת, כי אני רוצה פרוסה ישרה, אבל אני חותך בזווית. למה בזווית? אני רוצה משולש. עכשיו לא לנוע קדימה ואחורה, אלא פשוט ישר לרדת למטה, אחרת אנחנו נמרח את כל העוגה. זהו. סכין, אנחנו צריכים מטלית רטובה, כדי שלא ידבק. עכשיו נחתוך בדיוק לכיוון השני.
זהו. ננקה יפה. ו... נהדר. בבקשה לא לזוז. תודה. עכשיו אפשר לקרב קצת. יפה. היות ונשארו לי שתי תחתיות, אז עשיתי מזה בראוניז. אשתמש בכלי משחית אחר, אני מפחד לשבור את הסכין. זהו. כמובן שבלי קצפת לא ילך. ועוד משהו קטן חסר, כאילו קצת רוטב של פירות יער. ופירות יער אני חושב שמספיק. זהו, זה מה שהצלחתי לעשות. מה שהיה אמור להיות עוגת גזר ותאווה.